שלום. שוק הרכב הישראלי במצב טוב מאוד. 163 אלף מכוניות חדשות נמסרו במחצית הראשונה של השנה. אבל שצוללים לתוך הנתונים מגלים למשל שהמסירות של מכוניות הסופר מיני ירדו בצורה משמעותית. למה? בגלל רכבי הכביש שטח כמובן. כולם רוצים ג'יפון. מה הפתרון של יבואני הרכב ויצרני הרכב? לייצר רכבי כביש שטח שיקחו לקוחות מהסופר מיני. תכירו, זוהי קיה סטוניק, טוענת חדשה לכתר של המכירות במדינת ישראל. הצטרפו לכלכליסט. אנחנו יוצאים נסיעת מבחן כדי לבדוק האם זוהי מלכת המכירות החדשה. אז כאמור, קיה סטוניק היא בעצם קיה ריו מבחינת פלטפורמה, אבל היא לא נראית כמו קיה ריו. תראו, היא קרבית, הגריל הקדמי אטום, חישוקי הגלגלים גדולים בקוטר 17 אינץ', החלונות קטנים, אולי קטנים מדי מאחור שחושבים על זה. רשימת האבזור כוללת את מה שהישראלים אוהבים, בקרת אקלים, בקרת שיוט, צק מגע גדול עם אפשרות לצימוד של טלפון סלולרי. יש לא מעט דברים שאנחנו בהחלט אוהבים בקיה סטוניק. דבר ראשון, מערכות הבטיחות המקוריות. אם אני עכשיו מסיר את הידיים מההגה, אתם שומעים את הצפצופים? אני עכשיו מסיר את הידיים מההגה, קיה סטוניק יתקן את נתיב הנסיעה, הוא גם יודע לבלום לבד. בכלל, מי קונה היום מכוניות בלי מערכות בטיחות מקוריות? עכשיו, מעבר לכך, איכות הפלסטיקה, ככה ככה. אנחנו לא כל כך אוהבים את הפלסטיקה השחור והנוקשה הזה. ומעבר לכך, אין לנו בלם יד חשמלי. אך עם זאת, סך הכל, אתה נוסעים נחמד מאוד. איך המקום בפנים? טוב, למי שבא ממכונית סופר מיני זה יהיה בסדר. מאחור יש מקום לילדים, תא מטען סביר, מקדימה מצוין. סטוניק הוא הקיה הראשונה שמגיעה לישראל שהיא מצוינת במנוע בנפח של ליטר. ליטר אחד, זה הכל. אבל לא לדאוג, יש לו טורבו ויש 120 כוחות סוס. המנוע של סטוניק אינו רועש יותר מדי. הוא כן רועד מעט בעמידה, אך לא משהו שאי אפשר לחיות איתו. דווקא תיבת ההילוכים לא תמיד משתפת פעולה. המנוע הצנום לא מפיק באמת שפע של כוח, וצריך לדעת איך לחבור אליו, איך לנצל את כוחו. התיבה מכוערת יותר לחיסכון ופחות לביצועים, ולכן לפעמים המנוע נתפס ברגע של היעדר כוח. לרוב הלקוחות זה לא ממש ישנה בכל מקרה. מעבר לכך, סטוניק נוסעת היטב, היא חסכונית, כוח לא חסר ובמפתיע, התנהגות הכביש שלה אפילו טובה מזו של הריו שעליה היא מבוססת. שורה תחתונה, בהתחלה שאלנו אם יש לנו להיט מחירות. התשובה היא כן, בהחלט, סטוניק תהפוך ללהיט מחירות. היא תשווק בישראל במספר גרסאות, שמחירן מתחיל ב-108 אלף שקלים עבור גרסה אוטומטית הבסיסית, אשר מצוידת במנוע בנפח 1.4 ליטרים. ניתן לאמר אפילו שגרסה זאת תימכר יותר טוב מגרסת הטורבו שלנו, שמחירה הוא 119 אלף שקלים. נסיעה טובה ובטוחה מכלכלית.